שלום, שלום, מרחבה, הלאה, בסדר. הלאה הלאה. תודה שקיבלת את ההזמנה להיות פה. אה, אני רוצה להודות לך, ואני רוצה להגיד שאני בחרתי כאילו להתראיין איתך, כי אני חושב שאתה בן אדם מדהים, ואני חושב שאנחנו שותפים לדרך באופן שהוא עקיף, שהוא לא באמת כאילו במישרין כזה, ואנחנו שותפים למסע של רפואה, אה, ושל כאילו אה, לעבוד על הקהילה בכלל, הקהילה האנושית ביחד, ואני ממש מעריך את האומץ שלך ואת האופן שאתה בו כאילו מתגבר על כל המחסומים, ואתה בן אדם שאתה. אז אני אייצג אותך קצת באופן שהוא אה, מה שאני מעריך באמת, ומה שנותן לי השראה, שאני מכיר שאתה בן אדם שהוא הגיע מתחום המדעי המחשב, אתה מהנדס, עבדת באפל, וביום אחד אתה החלטת לפרוש, לזרוק את הטאג בפח, ולהגיד שאני עכשיו רוצה לקחת מסע, אה, ולהתחיל להיות מאמן הוליסטי, רוחני כזה. אז אם אתה יכול לספר לנו קצת על הניסיון שלך, על החוויה שלך, וכל מה שחי בך. תודה, תודה ג'ודת על הכל, אני מאוד מאוד מעריך אותך גם, ואני פה גם בשבילך, כאילו הזמנת אותי ואני גם מעריך אותך, וגם אני יודע שעברת גם דרך ארוכה, ואנחנו באמת באמת שותפים למסע. אז באמת אני החלטתי לפרוש ממדעי המחשב לא כדי להיות מאמן הוליסטי, החלטתי לפרוש ממדעי המחשב כי שנאתי את זה, כי ידעתי שזה לא בשבילי ולא היה לי מושג מה אני הולך לעשות. אז חשבתי כאילו בראש, בידיעה, אם מקסימום משהו ישתבש, אני יכול לחזור לתחום, אני יכול לעשות תואר שני, אני יכול לעשות משהו, אבל אמרתי לעצמי משהו, אני פשוט רוצה לפרוש, ואני רוצה לראות ככה מי אני, אם אין לי מה לעשות, כאילו אם אני לא במרדף הזה אחרי כסף, מי אני, כאילו מה הפאשן שלי, מה אני רוצה לעשות, במה אני רוצה לקרוא, כאילו אני זוכר שהייתי מאוד מאוד סקרן לקרוא הרבה דברים, היה לי מאוד הרבה ספרים ככה שרציתי לקרוא, הרבה תחומים שרציתי ללמוד, הרבה דברים שרציתי לעשות, אבל לא יכולתי, כי כל הזמן הייתי שקוע בעבודה ושקוע בלימודים. בעבודה של מהנדס היא לא עבודה של אתה הולך הביתה, עושה את העבודה, ואז אתה חוזר הביתה וזהו, אין לך מה לחשוב. העבודה של מהנדס זה משהו שאתה ממשיך להיות איתך בראש, ממשיך לחיות איתך. אז באמת חיפשתי משהו. חיפשתי פשוט לנקות את הראש מכל הידע שלמדתי ולראות מי אני בלי, בלי שאני צריך לעשות משהו, מי אני בלי שאני צריך לרדוף אחרי כסף. ו, ומשם כאילו התחלתי להיכנס להרבה עולמות, כאילו משם התחלתי להיכנס גם לעולם הרוחני וגם לעולם של צ'י קונג ספציפית. וכל עילות דת, הטאואיזם עילות דת היא יותר הפילוסופיה הסינית, המחשבה הסינית, הראייה הסינית, וככה מאוד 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 סקרן אותי ללמוד מה הם מלמדים שם, ללמוד איך הם חיים, ללמוד מה הם מספרים. וזה באמת made a lot of sense like to me לראות את תפיסת החיים שלהם, לראות איך הם חיים, לראות איך הם רואים את העולם שלהם. ואני אומר לך שזה לא דת, כאילו, מה שלמדתי מהסינים, כאילו, מה שלמדתי מהמזרח, בוא נגיד, כי הם מסתכלים על זה כסגנון חיים מסוים, שהוא גם קשור לאוכל, גם קשור לרפואה, גם קשור ספורט, זה הכל, כאילו, זה לא רק דת של להתפלל למישהו או לאלוהים, זה סגנון חיים לכל דבר. ו, ומשם אני במסע של חיפוש כזה, מסע של רק להתעניין יותר ולקרוא יותר ולבדוק יותר,
והתעניינתי אחרי שראיתי מה הסינים עושים, מה מספרים במזרח, התעניינתי גם ב, בכל הפסיכולוגיה של המערב, כאילו העולם הזה של הרפואה המנטלית, לא הרפואה הרגילה, הרפואה כאילו הפסיכולוגית של המערב. והאמת, הכי התחברתי לעולם של המערב זה העולם של האימון, לא העולם של הפסיכולוגיה, אלא העולם של האימון, אה, בגלל שהרגשתי שיש פה מטרה מסוימת, יש ממנו ככה ראייה מסוימת לעתיד, ראייה מסוימת בשביל משהו. אז, ומשם נכנסתי לעולם של האימון הוליסטי. אהבתי את השם הוליסטי כי זה משלב ככה גם בין הגוף, בין הנפש, בין התודעה. זה משהו מאוד מאוד רחב, כאילו קשה להגדיר אותו במשהו אחד.